אחת, האם צריך את זה בשביל השאלה האפידמיולוגית בעניין של המגפה? והתשובה היא שלא. ולכן אני מאוד חושבת שצריך, מסכימה לגמרי, ללחוץ על כל מי שיכול עכשיו לחסן את הילדים. לא חייבים לחסן את הילדים, אני חושבת שבזה כולם מסכימים. מסכימה לגמרי ללחוץ על כל מי שיכול עכשיו לחסן את הילדים. זה יהיה מאוד קשה לרתום את בני ה-12 עד 15 או את ההורים שלהם שיתחסנו. נכון, אז כרגע לא נורא, אני לא חושבת שצריך לא לחייב, אני לא חושבת שצריך לדחוף את זה. אני חושבת שמאוד כדאי לדחוף, אני מסכימה לחלוטין, צריך לדחוף את ההורים עכשיו לחסן. אני לא חושבת שצריך לא לחייב, אני לא חושבת שצריך לדחוף את זה. אז מסכימה לגמרי ללחוץ על כל מי שיכול עכשיו לחסן את הילדים.